הטלוויזיה הסעודית שידרה כתבה על טרוריסטים עם קטע נרחב על סינואר הטרוריסט, וזה עורר זעם עצום בעולם הערבי, שכלל מתקפה על התחנה של הטלוויזיה בבגדד. זה סיפור באמת מדהים. אתמול תאגיד השידור MBC, שזה תאגיד שידור אחד הגדולים. לבנוני, לא? לא, לא. זה סעודי, ערוץ אל-ערבייה. MBC, סליחה. MBC, לא MTV. זה MBC. כן. ערוץ אל-ערבייה שייך אליו. משדר בתוכנית סוף השבוע שלו כתבה נרחבת על הטרוריסטים הכי מבוקשים והכי גדולים שחוסנו משנות ה-2000. 15 דקות צפיתי בכתבה, ואני חייב להגיד לך, זו כתבה שכאילו נראה שנלקחה מערוץ טלוויזיה ישראלי. האחרון שבהם הוא יחיא סינואר, מנהיג חמאס. בואו נראה קודם כל קטע מהכתבה הזאת, נתרשם. אוקיי. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجه جديد للإرهاب وآخر من تخلص العالم منه يحيى السنوار، قائد المكتب السياسي لحركة حماس، دموي لقب بجزار خان يونس. أعمال وحشية وإجرامية متنوعة قادها لحركة حماس إلى أن قتل باشتباك عسكري في المنطقة. עכשיו, רק בהתקלות צבאית באזור, כן. מי הקליינטים שמוזכרים? נסראללה, קאסם סולימני, בן לאדן, כל מפקדי חיזבאללה, הנייה, אל-ערורי, כולם 15 דקות, את לא מאמינה. הכתבה הזאת עוררה זעם אדיר בעולם הערבי, עד כדי כך שתאגיד השידור MBC, שצייץ אותה, פרסם אותה בחשבונות שלו, הוא מחק אותם בחשבונות, אבל היו מי שהספיקו להקליט מה שנקרא, ואני רוצה לראות לך, תראי, דוגמה אחת מהרשתות החברתיות, איך מתייחסים ל-MBC, שמאשימים אותה. אתם ערוץ ציוני, אתם לא ערוץ ערבי, את רואה MBC, שהבי הפך לבית שימוש. כן. ואתמול זה הגיע עד כדי כך, גם אגב, מפקדי מיליציות איראניות, פרו-איראניות בעיראק, בבגדד יש להם משרדים, תומכי המיליציות השיעיות בעיראק הסתערו על המשרדים של MBC, חמאס כמובן גינו, גם אנחנו רואים את התמונות. ניפצו זגוגיות. ובוא נשמע את הקריאות שם, שהם מסתערים על משרדי תאגיד השידור MBC בבגדד. הנה. آل سعود كلا كلا آل سعود الله الله أكبر أمريكا الشيطان أكبر الله